פעילה חברתית, או את הגעת לפה במקרה? עברתי פה, והצלחתי לראות המיצג. את מחוברת, את מרגישה מחוברת אידיאולוגית לרעיון של האירוע? לא. אוקיי. מה את מרגישה על המילה כיבוש? המילה כיבוש יש לה קונוטציות שליליות, אבל מבחינת התחושה שלי לגבי זה, אז אני אומרת, כל המדינה הזאת היא כיבוש. אז מבחינתי, אם לא יהיה כיבוש, אז אין לי קיום, זה משהו שאני לא יכולה לעשות את התחושה שלי. את הראה לזה שמדינת ישראל חסמה להם כל אפשרות ליציאה לים, לאוויר, לנהל כל סחר עם, עם העולם החיצוני, ולמעשה הם נמצאים שם בגטו. אני הראה לזה שיש להם חסימה לנהל סחר חופשי עם המדינה שלנו, לא, עם האוויר והיבשה, לא הייתי מודעת לזה. כן, את הרי שקעת להיכנס פנימה ולשמוע? נכנסתי פנימה, שמעתי שני משפטים, התעצבנתי ויצאתי החוצה. באמת? זה נורא, נשמע שזה נורא מקומם אותך. אני מיום ליום מרגיש פחות יהודי במדינת היהודים. זה לא היהדות שירשתי אותה בעיראק מאבות אבותיי, יהדות שמנהלת מסע ומתן עם הסביבה שבה חיה, יהדות ששואפת להעמיק בחיי הרוח. זה לא יהדות שמחצינה את היהדות שלה על ידי זקן או דגל, אלא כמעט ללא תורה כתובה, אני הייתי גאה במה שהייתי. ומיום שעליתי ארצה עד היום, כבר עברו כמעט 60 שנה, אני חש שאני מגונן על משהו שהוא יהדות שלי מפני נגיסות של אומנות שהיא זרה ליהדות. לחבר את שני הדברים יחד, היהדות חילונית, צבא מודרני, חשיבה כביכול חילונית, תוקעת פתק בין אבנים, ואז בליווי השיר שצמח בימי המפלצתי, שישנם אבנים עם לב וישנם אנשים שיש להם לב, הם אבן. זאת האבן קיבלה חשיבות יותר מה שאדם עצמו, וזה הדבר המפלצתי ביותר, שתמיד היהדות דחתה אותו החוצה, הקיעה אותו. אני מרגישה שהאתיקה שלנו, המוסר שלנו, צריכים להיות מעבר לכל השקפה. זה צריך להיות אינסטינקטיבי, כמו להכניס את היד למים חמים או מים קרים. זה לא קשור. ואני לא מבינה, וזה תמיד מדהים אותי מחדש, למה הדבר הזה של האינסטינקט המוסרי מוכפף כל כך, משועבד כל כך לתפיסה הפוליטית? למה כל כך הרבה אנשים שמגדירים את עצמם כציונים, אפילו בצורה מובלעת, לא מפורשת, צריכים להוריד תריס ברזל על פני המוסר שלהם, כאילו יקרה משהו לציונות, איזה שערה תיפול להם מהראש, אם הם יכירו בעוול המוסרי? מה זה קשור בכלל? את הדבר הזה, את הקשר המזעזע בחיים הפוליטיים התרבותיים שלנו, היהודיים, כמו שסמי אמר, שהמוסר מוכפף לפריימריז של הליכוד, שזה בערך הגילוי של החיים הפוליטיים שלנו, אני פשוט לא תופסת. תהיה ציוני, תהיה פוסט-ציוני, תהיה אנטי-ציוני. יש פה עניין מוסרי. תחשבו רק על הפיצול הזה, תחשבו רק על הפיצול התודעתי הזה, שהוא כאילו פשוט, שאותו חייל, אני לא אגיד עליו שום דבר רע ברגע זה, שמענה, מציק, נתפל,
לנשים שהיו יכולות להיות סבתא שלו, אמא שלו, אחות שלו במחסום. כשהוא חוזר בסוף שבוע הביתה, אמא שלו אומרת לו, מותק לקחת סוויילר. תחשבו, תחברו את שני הדברים האלה. תחברו את שני הדברים האלה, וזה בערך הדבר הבלתי מתקבל על הדעת, המזעזע והעזוי שבתוכו אנחנו חיים. שכאילו הבית שלנו הוא בית, היינו המדינה הזאת, מותק לקחת סוויילר. איך אני מסבירה את הפער או את הדיאלקטיקה הזאת בין באמת קובץ מאוד גדול של ארגונים שמדברים על 40 שנות כיבוש ועל 67 ומתעלמים למעשה מתקופה מאוד מאוד ארוכה של כיבוש ודיכוי ונישול? השיח שלנו הוא קצת שונה, מפני שאם את מעלה את השאלות האלה לגבי 48, אז you're questioning, את מבקרת, את בעצם תוהה על כל המהות של מדינת ישראל כמדינה יהודית, כמדינה ציונית. מי שמבקר את הכיבוש של 67 לא בהכרח מבקר את הציונות, את מדינת ישראל כמדינה יהודית. זאת אומרת, אולי חושב שיש לצאת מהשטחים, אבל עדיין לא מעלים שאלות לגבי הבייסיקס של הקמת ישראל כמדינה יהודית ציונית, שמדירה כל מי שלא יהודי, לא ציוני. ורוב השמאל הישראלי כן מוכן לשאול שאלות לגבי הכיבוש, אבל לא לגבי מהות המדינה כמדינה יהודית וציונית. מכאן נובע הפער הגדול, שרוב הציבור עדיין לא מוכן להתמודד עם השאלות הבסיסיות לגבי הציונות. כן לגבי 67, לא לגבי 48. הפוליטיזציה שלי בעשור האחרון הביאה אותי לחבר בין התהליכים שאני עוברת מבחינת היחס לזהות הקולקטיבית שלנו ומה שאני מרגישה שנכון לי לעשות עם הכלים הבימתיים המצומצמים שלי. אנחנו כל כך רגילים לראות טייל שזה פשוט זה כמו ודאי, תסתובבי בתל אביב ותראי כל מיני מקומות שאין ביניהם ובין מה שנקרא הביטחון שלנו ולא כלום, אבל טייל דוקרני ישנו שם, זה כמו איזה מין חותמת ישראלית בנוף. ולמה לדעתך התרגלנו כל כך לראות, או הפכנו כל כך קהים? אנחנו לא רגילים לשום דבר אחר. מכניסים לנו את זה טוב טוב מהרגע שאנחנו נולדים פה. אני אישית, אחרי העשור האחרון, ובהתעוררות מאוד מאוד מאוחרת, אני לא חושבת שיש לנו איזשהו דבק אחר שמחבר אותנו כאן. זה לזו, לזה, לזו, לזה, לזו. כולנו. אני חושבת שהצבאיות, המיליטריזציה, שזה לא מתחיל ונגמר בצבא אגב, אבל התפיסה של קיום כישות מיליטריסטית, זה הרוטב הקיומי של העם היהודי היושב בציון. השאלה היא, איך אפשר להגיע לציבור שפוחד לפקוח את העיניים? אני לא חושבת שאפשר להגיע לציבור הרחב, בגלל שהציבור הרחב בשבילו לשמוע את המסרים שלנו, של כל מי שעומד כאן ברחבה הזאת, זה פחות או יותר התאבדות. וזה טבוע עמוק, וזה לכל רוחב העירייה הפוליטית, ימין, שמאל ואמצע, מה שנקרא שמאל ואמצע. ואני חושבת שאם אנחנו נצליח להישמע טיפה פחות תמוהות, אפילו לאנשים שיושבים על ידינו בסלון ביום שישי, או שכבר לא יושבים בגלל מה שאנחנו חושבות, אז זה כבר יהיה חציית הרוביקון. שתמציא
זה הצוות המקורי של את ואני והמלחמה הבאה, הקברט הראשון של חנוך לוין, גת קינר, בת שבע סייזלר, הפסנתרן הוא הצטרף רק לוורסיה הזאת, ברט, שמי רמי פלג ושיפרה מילשטיין. אני לא רוצה הרבה לברבר, אני מאוד התרגשתי היום בהופעה הזאת. א', זה היה קהל שהבין מה שאנחנו אומרים, והדבר העיקרי שבא כאן לידי ביטוי זה הרלוונטיות של הדבר הזה. מה שהיה פעם פצצה, היום הוא כבר לא פצצה. את הקהל, לצערי הרב, זה לא מעניין, אנחנו יודעים, את הקהל מעניין שואו ובידור ואכול ושותו כי מחר. אני אגיד לכם באופן פרדוקסלי, התגובות על ההצגה המקורית ב-68 היו תגובות מתלהמות, היו תגובות תוקפניות, אני מדבר מצד העורף. אני באיזשהו מקום הערכתי את התגובות האלה הרבה יותר מאשר התגובות של היום. לא, אני לא מדבר על היום כאן. היום כאן אנחנו מדברים על משוכנעים, אבל אני מדבר בהצגות אחרות. משום שהתגובות הוכיחו שגם אם האנשים לא מקבלים את מה שאנחנו רואים, המציאות הזאת אכפתית להם, משהו אכפת להם, כן? זה מרגיז מישהו. לדעבננו, היום אנחנו חשים שבעצם מה שאנחנו עושים על הבמה זה אלגיה. זה איזשהו הספד על תום, אמונה, ערכים, מדינה שעבדה, וגם איזה ערנות אנושית ואנושיות שהלכה לאיבוד. אני כל הזמן אומר, איפה יבוא הכיסא הראשון שיזרק אליי? אני מחכה לאבן. מחכה למישהו שיתרגז, למישהו שיתעצבן. היו לנו תיכוניסטים, שביעיות ושמיניות. נכון שבדרך כלל תלמידים של מגמות אומנות, שזה מראש סוג אחר של ילדים, וזה גרם להם דווקא להתרגשות מאוד גדולה, והם תפסו יפה מאוד על מה מדובר, והרבה מאוד תפסו את עצמם מהררים לפני ההתנדבות להריצה, לשלוח את עצמם כבשר תותחים. הם אמרו שהם צריכים לחשוב על זה פעם שנייה לפני הגיוס, וזה דווקא שימח אותנו מאוד. כן יסרבו, לא יסרבו, הנקודה היא שצריכים לדעת את האמת. אנשים, אלה שגם אלה שמסרבים וגם אלה שלא מסרבים, שיוצאים להילחם, לא יודעים גם את האמת. ולא לספר לנו, אין ברירה, יש ברירה, אנחנו חייבים, צו, אני לא יודעת ממי, אנחנו בעצם נורא הומנים. ההצגה הזאת בין השאר זועקת. רבותיי, תדעו לכם, האמת היא שמלחמה צודקת או לא צודקת, היא לא ים יזע ודמעות, היא דם, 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 דם. וזה מה שאומרת ההצגה. בעקבות זה, אם תסרב או לא תסרב, מעניין אותי לדעת דווקא מישהי שכמוך, שאת אומרת שיש לך איזושהי אמביוולנטיות ויש לך שיג ושיח עם המסרים שמועברים פה, איך אנחנו אמורות לנהל בינינו סוג של דיאלוג? איך אני יכולה לשכנע אותך או... א', אני לא יודעת אם את יכולה לשכנע אותי, כי מה שאני מקבלת פה תחושה זה לא תחושה של שיתוף, זה מנסה להראות לי, תראי כמה אנחנו לא בסדר, אנחנו מדברת, אני הזהות שלי עם המדינה שאני חיה בה, ובתור המקום, מתוך המקום של אנחנו לא בסדר, ואנחנו בעצם המקום של התוקף, בואי נראה איך נשנה את זה, ואני לא חושבת שזה הכיוון. אני חושבת שאנחנו מדינה, בגדול אנחנו עם שעבר טראומה, ואנחנו מתנהלים כל הזמן מתוך הטראומה הזאת. זה בין אם המקום של הקורבנות, או בין אם המקום של התוקפן, אבל זה כל הזמן ההתנהלות היא סביב זה. וכשיש לך... את חושבת שאני ואת כרגע מתנהלים מתוך הטראומה של השואה? כן. אוקיי. אנחנו מעדיפים לא לדעת, כאילו. אני לא מסכים איתה, אני חושב שאנשים באמת כאילו מסתובבים עם עיניים עצומות ואין להם מושג מה קורה, והם פשוט מעדיפים לא לדעת. מדריך לרודן הצעיר. אחד, עשה לך מיתוס. תפקיד המיתוס לספק בסיס היסטורי להצדקת מעשיך ולליכוד העם תחת תורה אחת. התרכז בשלושה עקרונות היסוד. א', אנחנו עם סגולה, לוחסן, עם נבחר, לוחסן, גזע נבחר. מחק את המיותר או אמץ את הכל. ב', אנחנו עם לבד הדשקון ובעמים אחרים לא התחשב. ג', בכל דור ודור קמים עלינו להשמידנו, ואדוני אלוהינו מצילנו מידם. שתיים, בנה לך צבא חזק, השקע את כל משאביך בצבא, המיתוס יספק לך את ההצדקה המתאימה. שלוש, תפחיד אותם,
השקעה לפחות חצי מעונך בהפחדת אזרחיך. על דאגה זאת תהיה ההשקעה המשתלמת ביותר שלך. תחילה הפחד אותם מפני אויב חיצוני, מה אויב החיצוני? היית רוצה לראות אותנו כמו בפריז, כמו בצרפת, מלאים ערבים, ובקושי אנחנו כל כך אחוז קטן של יהודים פה, שאנחנו כל כך שרופים ממה שקורה לנו פה, אנחנו דואגים לכל האחוז הגדול הזה של ים של ערבים. השאלה היא למה הסבל שלהם בא על חשבון הסבל שלך? חשבון הסבל שלי, שאנחנו פה שורשים, אנחנו רוצים לקבל את מה שמגיע לנו. תדאגו למי שאתם רוצים, אבל תדאגו לשורשים. חמש, הצפת השוק בעובדים זרים זולים. העובדים הזרים יורידו את שכר העבודה וישמשו מטרה לזעם ההמונים. האבטלה תספק דלק למנועי המלחמה שהיא חיונית להמשך שלטונך. ומה? ואנחנו סובלים, ואתם דואגים לערבים. כל הפלטנים פה יושבים כי הם לא יודעים מה הם מדברים בכלל. לא צריך לדאוג לאף אחד, צריך לדאוג לנו שנמשיך לחיות, אחרת עוד 5 שנים, 10 שנים אין ישראל. מסקנה הכרחית: במהלך דור אחד או שניים אתה יוצר חברה חסרת אונים, ענייה ומפוחדת, תלויה בך ומתחננת שתמשיך לשלוט בהם, ואז תוכל לומר: מי שבוחר בי בוחר בשלום ובביטחון. אפשר להסתכל על האנשים כאן, גם עלינו, ולראות שאנחנו חיים בצד המאוד נוח של הקונפליט הזה. אין כאן איזשהו צד ישראלי שבאמת נפגע, כאילו קיימים, הם לא פה. רוב האנשים באו הנה בשביל להוריד את תחושות האשם שלהם בצורה זו או אחרת. מצד שני יש כאן כל מיני דוכנים של אנשים שבאמת עושים דברים מאוד חשובים, ואם מזה שמישהו יקנה את אחד הספרים שלהם או יצטרף ויעזור להם, יהיה להם קצת יותר קל, אז זה הרוויח את שלו. את האמת, עכשיו לא הרבה. בא לדברים כאלה או להפגנות, אבל מעבר לזה, פעם עשיתי יותר, אולי בסיטואציות אחרות בעתיד אני אעשה יותר, אבל היום אני בעיקר חי עם הרגשי השם האלה. אני חושבת שמי שצריכה לפקוח את עיניה זה החברה שלנו, שזה כמובן שם בלי כתובת, אבל זה אנחנו. אני חושבת שזה כל אחד מאיתנו. אני חושבת שזה לא כואב לנו מספיק, ולכן העיניים שלנו עדיין עצומות. ואני שייכת לאלה שחושבים שביום שזה יכאב מספיק, אולי זה כבר לא יהיה רלוונטי אם נתעורר או לא, אז כדאי שנתעורר קצת קודם. וגם לפקוח את העיניים, דרך אגב, זה לא מספיק. אחרי שפוקחים את העיניים צריך לעשות מעשה. כל הגישה פה זה לתמוך בצד, בקורבניות של הפלסטינאים, כלומר לעשות אותם חלשים, מסכנים, כמו שאירונית מטלון, הסופרת, אמרה: הייתי בעזה ואין שם שום דבר שמח. אמרתי לה: לא נכון, זה שטויות. יש שם, הם יודעים לשמוח, יש שם אוכל נפלא, יש שם מסעדות נפלאות, יש שם חתונות נפלאות, יש שם הים, יש שם אנשים שם שמחים בעזה. כלומר, והיא עוד אומרת: מי שלא היה שם לא יודע איך זה באמת. אבל זה לא נכון, זה לעשות מהם אנשים מסכנים, חלשים, עלובים, מפגרים, אינפנטילים, והם לא, הם בכלל לא כאלה. הם אנשים אינטליגנטים, הם אנשים שמחים, יש להם המון שמחת חיים, יש להם אוכל נפלא. כולנו יודעים שהאוכל הערבי זה אוכל אולי בין הטובים בעולם. אתה מתאר את עזה כאיזושהי... מה זה? זה החיים שם. את יודעת, את היית בעזה? את יודעת איזה אופן לחיות שם? הוא שוכח שאנשים נמצאים במצוקה תחת כיבוש, אז אפילו אם הם עושים איזשהו מאמץ, כמו שהוא אומר, להתחתן ולשמוח, זה לגיטימי. בשואה עשו את זה. בשואה היו מסיבות בתוך המצבים הכי אבסורדיים, ניסו איכשהו לשמוח. האם זה הדרך? האם צריך לקבל את זה או להסכים עם זה? אני חושב שהוא בכלל לא מציאותי. הוא לא מבין עד כמה יש סבל נורא והיום. שם וכאן, דרך אגב, כי כשהם סובלים, אנחנו סובלים באופן אוטומט, זה בומרנג. פתחנו את הבמה הזו גם בשבילכם, עוברי האורך של האירוע. לא חייב להיות מטעם אגודה מסוימת על מנת לבוא, לעלות ולשתף אותנו. אני רוצה להזמין את גילי ראי, מטעם מחויבות לשלום וצדק חברתי. בבקשה. הכיבוש הזה של 40 שנה, שזה דבר בלתי נתפס בעיניי, 40 שנה, זה יותר מהשנים שאני חיה.
מה הוא עושה לנו בפנים, איך הוא מפורר אותנו בפנים, איזה סגרגציה, איזה הפרדות כוחניות יש בינינו, בקהילות שבינינו, גזענות, הפרטה, גואה, התאמרות באנשים, במובטלים, בעניים. פתאום מה שחשוב זה כמה כסף יש לך ולפי זה אתה תהיה ראש ממשלה וכמה סיגרים אתה מעשן. אבל צריך גם לשים לב איך הערכים, ערכים מעוותים שלו, חלחלו לתוך החברה שלנו פנימה, לכל מקום. לגן הילדים של הילד שלי שהוא רק בן 5, לבית ספר כמו שאמר איתן, אחרי בית ספר, המסלול הרגיל הזה של הצבא, לחיים, לאנשים שעובדים בחברות מסחריות, לכביש, וסתם ליחס שלנו אחד אל השני. פשוט שכחנו כבר שכולנו בני אדם. אני לא יכולה להתעלם מהעובדה שפה בתוך האולם מוקרנת מצגת שקופיות של אנשים שכתוב להם על החולצה נולדתי לכיבוש. ואני לא יכולה להתעלם מהעובדה שאני נולדתי לכיבוש, והבן שלי שבן 5 נולד לכיבוש אחרי חומת מגן, ועכשיו הבת שתיוולד לי גם היא נולדת לכיבוש, ואני לא יכולה לתפוס את זה. איך בכלל היה פה לפני כן? אז איך הילדים שלי יבינו מה היה כאן לפני כן? אולי הגיע הזמן לעצור את זה ודי? תודה.